גל, תשים שם נקודה ותפסיקו לחדר אוכל בקיבוץ סגרו לפני 25 שנה, ברור? שירי, תחלקי להם את הניירות. חברים, שנה שעברה קבוצת טייק אספה 100,000 בקבוקים והמשימה שלנו הוא לשבור את קבוצת טייק. אחרת לא נוכל להראות את הפרצוף שלנו בשבילים. לא נוכל להיכנס לכל בו. חברים, מילא הבושה! אנחנו נצטרך לממן מכיסנו את הזעתותים שלנו. אני מכריז בזאת על פתיחת מבצע פיקדון לדרכון. חברים, המבצע יתחלק לשלושה שלבים, שלב א', ב' וג'. בשלב א' אנחנו נתקוף, נשים את ידינו על כל הבקבוקים והפחיות וניסוג במהירות לנוי. אנחנו לא נפשס אף בית, אף פח ואף סליחה. חברים, זה בדיוק הזדמנות שנייה של רוח ושל מורשת קרב. שירלי, תעמידי אותם. כולם לעמוד, קצת כבוד. אני מזכיר לכולנו את מבצע קרטון רטוב. חורף 2022, עצרנו ב-6. כולנו היו בטוחים שניצחנו. אבל ב-6:10 הגיעה משאית המחזור של להבות חביבה. אני לא יכול לשכוח את ההפסד הזה עד היום, ואסור שהוא יחזור. כולם לשבת. שלב ב', כל אחד בעבודתו, בתחביבו או בזמנו הפנוי. שישלמו לכם בבקבוקים, לא בכסף, תאספו פחיות ולא בביט. אם שלבים א' וב' לא יעבדו, אנחנו נעבור לשלב ג'. שמה אנחנו נפעיל את כל העתודות ואת העתודות הכבדות. שלי, נראה לנו עם מודיעין. היה אירוע, בריכה, פחים מלאים. הייתה ישיבה בחרובים, גם שם יהיו הישגים. חברים, לסיכום יש לי 3 דגשים, אני מבקש לרשום. מי שרואה בקבוק ולא מרים, זה כמו להפקיר פצוע בשטח. בקבוק בלי תמיד פיקדון, לא מבזבזים על זה את התחמושת, ולא מחפשים אשמים. כולנו כאן ביחד, אנחנו מחפשים בקבוקים. אין פיקדון! אין! והפעם! כל הכבוד. חברים, אני סומך עליכם. שאלות, בעיות, תשמים, תנצלה, משהו? קדימה לפחים, לא לשרוף אותם, רק לאסוף בקבוקים. תחנות שחף איתי, קדימה, סוף. רנקו, קבל דיווח, חשודים במזרחי הבא. בוקר טוב אנשים מכובדים, בוקר טוב אלוהים, קפה ראשון לשטוף את הפנים, והופ, אני בעניינים, משחקים משחקים של החיים, מתגלגלים להדליק את הנשמה, באים עלינו ימים יפים, תנשום עמוק, שחרר את העצבים, החיים חגיגה, נרים כוסית ידיים באוויר, והופ, אני בעננים, באים עלינו ימים יפים, אנשים מכובדים, בוקר טוב אלוהים, קפה ראשון לשטוף את הפנים, והופ, אני בעניינים,
משחקים משחקים של החיים, מתגלגלים וקמים. פנו מקום לשמש העולה, להדליק את הנשמה. ביי מלא לשטוף את הפנים, והופ, אני בעניינים. משחקים משחקים של החיים, מתגלגלים וקמים. פנו מקום לשמש העולה, להדליק את הנשמה.